עד הצאר, דרך הקומוניזם ועד לרוסיה הפדרלית, המעצמה הרוסית נאלצה לא פעם לבנות את מוסדות השלטון שלה מחדש אחרי משברים דרמטיים. כאשר היא נאלצת להכריע ולא תמיד מצליחה, אם היא דמוקרטיה או דיקטטורה. ברוסיה שתי בעיות קיומיות. חיצונית, היא חייבת להיות מעצמה אחרת יפרקו אותה, וגם פנימית, היא חייבת להיות מנוהלת, כפי שהם תופסים, אולי בצדק, ביד רמה. אחרת היא תתפרק, אין כוחות שיכולים להוביל אותה בערפל הזה של חיים דמוקרטיים, כן, לאיזשהו עתיד מובטח. המדינה התקדמה, ללא ספק, רוסיה של היום, אפילו רוסיה של ערב מלחמת העולם השנייה, איננה דומה לרוסיה של 1917. אז היו 85% אנלפביטים, ורוסיה של היום אין אנלפביטים. בסוף התקופה הסובייטית באמצע שנות ה-80, כבר היה ברור שרוסיה ומדינות ברית המועצות בדרך לשינוי. ההתקדמות העיקרית חלה בימי שלטונו של מזכ"ל המפלגה הקומוניסטית דאז מיכאיל גורבצ'וב בשנת 1985. גורבצ'וב פתח דלתות, הכריז על גלסנוסט פתיחות, ופרסטרויקה, ארגון הכלכלה מחדש. זאת גם מתוך הבנה עמוקה כי ללא פתיחות, ברית המועצות תלך בדרך למטה אל פשיטת רגל. גורבצ'וב שינה את העיקרון. הוא אמנם האמין שאפשר לעשות קורקטיב, אפשר לתקן את המפלגה הקומוניסטית על ידי המפלגה הקומוניסטית. זאת אומרת, לומר למפלגה הקומוניסטית, תתאבדו בבקשה מבחינה פוליטית כדי שתהיו יותר מתוקנים. והם אז עשו את הפוטש כדי שזה לא יקרה. אך גורבצ'וב לא חשב אף לרגע שהרפורמות שלו מהוות את תחילת הסוף של ברית המועצות. Вот Горбачев, он приоткрыл, а дальше он не знал, что с этим делать. Он не мог этими процессами ни управлять, ни как-то курировать их, ничего. ב-20 באוגוסט 1991 היה אמור להיחתם הסכם המכריז על ברית המועצות כקונפדרציה, אולם קבוצה של קומוניסטים בראשותו של גנדי ינאייב שינו את תוכניותיו של גורבצ'וב. בבוקר ה-19 באוגוסט 1991 יצאו כלי התקשורת בהודעה דרמטית. В связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем своих обязанностей президента СССР вступил в исполнение обязанностей президента СССР вице-президент СССР Янаев. בו בזמן משלחת של קומוניסטים הגיעה לאי הנופש של גורבצ'וב באי קרים, שם שהה. הם דאגו להטיל מצור על הבית ולנתק אותו מכל קווי התקשורת. גורבצ'וב פזניל נזרבייבו, и в разговоре с ним говорит, сказал, что я знаю о твоем благополучии. А Нурсултан Абишевич его спрашивает, а как же вы знаете, как же ты знал, Михаил Сергеевич, когда у тебя не было связи? На что Горбачев ответил, а мои ребята соорудили из электробритвы что-то вроде приемника, и мы были в курсе. Понимаете, это настораживает, потому что я инженер по образованию, я очень плохо себе представляю, как... המשלחת דרשה מגורבצ'וב להכריז על מצב חירום או לפרוש ולמנות את ינאייב לנשיא במקומו. לפי הגרסה הרשמית הוא סירב, אך רבים טוענים שהוא פשוט נבהל ובחר להימנע מלהחליט. Эта история покрыта мраком, и мы можем только по косвенным каким-то, по косвенным доказательствам, по косвенным приметам догадываться, что там было на самом деле. בינתיים במוסקווה מצב החירום התחיל לתת את אותותיו. עושי הפוטש שלחו טנקים ושריוניות שזרמו לכיכר האדומה. בכוונתם היה גם לעצור את בוריס ילצין, אז נשיא רוסיה הסובייטית, אך זה הצליח להגיע אל משכנו של הממשל במוסקווה והשתלט על הצבא. ראש המטה של גדוד השריון שהקיף את בניין הפרלמנט הכריז על נאמנותו לילצין.
עומד על הטנק ילצין הודיע כי ניסיון הפוטש אינו חוקתי. הדברים שודרו במפתיע בחדשות הערב של הטלוויזיה הרוסית, שידור שבוצע כנראה על ידי מתנגדי הפוטש בראשות הטלוויזיה. המונים החלו להתאסף סביב בניין הפרלמנט להבעת תמיכה בילצין. הפוטש נחל כישלון. התפקיד המכריע של ילצין באירועים גרם לגורבצ'וב להתפטר ולהעביר את כל הסמכויות לידיו. Всего, что произошло, выделить выдающуюся роль президента России в этих событиях Бориса Николаевича Ельцина. ניסיון ההפיכה הוביל לשורת אירועים שהוכיחו כי לא ניתן לעצור את מהלך הרפורמות שכבר החל, ברית המועצות נועדה להתפרק. Но он как личность был очень сильный и очень харизматичный и он искренне хотел научиться вот этому, научиться демократии. Он слушал людей, он был очень доступен. מנקודה זו המדינות החברות בברית המועצות החלו בזו אחר זו להכריז על עצמאותן, ועד סוף 1991 ברית המועצות חדלה מלהתקיים. ילצין הפך לנשיאה הראשון של רוסיה העצמאית. את התקופה שבאופן כמעט פרדוקסלי, המפלגה הקומוניסטית הוצאה מחוץ לחוק. אחרי שנתיים של חוסר ודאות מוחלט, מערכת השלטון הרוסית התגבשה לזו שאנו מכירים היום באישור החוקה של רוסיה הדמוקרטית ב-1993. אך גם אז לא נמנע משבר פוליטי חריף. своими односторонними, грубыми, совершенно неразумными действиями президент Ельцин поставил страну в очень сложное положение. השאלה המרכזית ששוב חילקה את השלטון היא איזה משטר להקים. ילצין קרא להקמת משטר נשיאותי חזק. הפרלמנט רצה להשאיר את הסמכויות בידיו. כצפוי שני המחנות התנגשו זה בזה. זה ברור שהיה שם מאבק, זה ברור שדווקא הפרלמנט היה יותר רצה להחזיר את רוסיה לימים של פעם, לכן אני חושב שאם הם היו מנצחים, הם לא היו מהססים להפציץ את הלשכה של ילצין או להוציא אותו להורג. בסוף ספטמבר 1993 הכריז ילצין על קיום משאל עם על החוקה שהציע. הוא הורה גם על פיזור הפרלמנט וקיום בחירות חדשות. הפרלמנט הודיע כי ההכרזה אינה חוקתית, הוא הצביע על הדחתו של ילצין ומינוי סגן הנשיא אלכסנדר רוצקוי במקומו. Верховный совет отказался распускаться. И они как бы засели в этом доме. Но когда Александр Рудской по какой-то связи, там, не знаю, которая у него была, как у вице-президента, стал кричать, пытался вызвать войска на защиту Белого дома, вот тогда был отдан приказ. כששוב מתבצע פוטש נגד הנשיא, הפעם החליט ילצין לתת הוראה לטנקים שבכיכר, לכוון את הקנים לעבר בניין הפרלמנט. Это было ужасно. Это было ужасно. הלחימה הובילה להרס רב, מהומות, קורבנות ומעצרים רבים. לבסוף ניצח ילצין. Расстреляли, на мой взгляд, Белый дом совершенно правильно, в глазах у камер CNN, чтобы весь мир понимал, что шутки в сторону, что если вы так, то мы тоже умеем. И Борис Николаевич здесь проявил себя просто как гениальный политик, потому что после этого все пришли как волхвы на поклон и поняли, что демократия демократия, но этот человек может... В декабре 1993 ушра бемешалам ахука хадаша шел Русия. 58% отзбию бад ахука, שהכריזה על רוסיה כמדינה דמוקרטית, פדרטיבית, מבוססת חוק עם צורת ממשל רפובליקנית. הכוח התחלק לשלוש רשויות, המבצעת, המחוקקת והשופטת. כשלמעשה לנשיא הוענקו סמכויות משמעותיות לעומת הפרלמנט שאיבד מכוחו. אסוждаю любую явную и скрытую форму экстремизма, фашизма, агрессивного национализма. Буду решительно отмежевываться от одиозных провокационных намерений экстремистов и пресекать их. Но не буду отказываться от диалога
с конструктивной оппозицией, если ее предложение направлено на благо страны. מלבד שינויים מינורים, החוקה הראשונה של רוסיה הדמוקרטית מלווה אותה עד היום, גם בתקופתם של הנשיא דמיטרי מדוודיב והנשיא ולדימיר פוטין. בנושאים שמקובל שיטפלו, מטפלים, בנושאים שפחות מקובל על מקבלי החלטות, אז הם פחות מטפלים. זה פחות או יותר הבדל, אם לומר את זה בדרך העדינה, כלומר זה לא אותה מערכת. לפי החוקה, הנשיא הוא לא חלק מהרשות המבצעת ומעליה. החוקה מעניקה לו סמכויות עצומות. נשיא רוסיה הוא ראש המדינה, הייצוגי והביצועי. נשיא רוסיה הוא זה שממנה את ממשלת רוסיה, כולל את ראש הממשלה. הוא גם מעורב במינוי הפקידות הבחירה. רוב הנחיותיו ופעולותיו מתבצעות על ידי צווים נשיאותיים, להם תוקף של חוק לכל דבר. בנוסף על הנשיא לחתום על חוקים שאושרו על ידי הפרלמנט כדי שייכנסו לתוקף. נשיא רוסיה מנחה את הכיוון הבסיסי של מדיניות הפנים והחוץ. הוא גם המפקד העליון של הכוחות המזוינים. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю с 76-й годовщиной со дня образования полка. К сожалению, Конституция эта писалась конкретно под Бориса Николаевича Ельцина. Вот знали, что Борис Николаевич такой человек, он прошел вот такой путь, он демократически настроен. Он это. И поэтому ему можно дать вот такие большие полномочия. Что произошло потом, когда вот эти все полномочия оказались у Владимира Путина? И тогда уже, а делать нечего. ממשלת הפדרציה הרוסית היא הרשות המבצעת והגוף הפדרלי הבכיר ביותר. הממשלה היא מעין זרוע ביצועית של הנשיא, אותה ממנה כאמור הנשיא עצמו. לראש הממשלה יש כוח, אך הוא מוגבל, והחלטות חשובות עוברות בכל זאת דרך הנשיא. ברוסיה המצב הוא שהממשלה בעצם יותר חזקה מן הפרלמנט. כלומר, הממשלה יכולה לפזר את הפרלמנט. הפרלמנט לא יכול להדיח את הממשלה. אז זה כבר יוצר איזשהו מצב פרדוקסלי, בלתי אפשרי בעצם מבחינת התפיסה הבסיסית של דמוקרטיה. הרשות המחוקקת, האסיפה הפדרלית, מתחלקת לשני בתים, הבית העליון מועצת הפדרציה והבית התחתון הדומה. הדומה, המכונה גם גוסדומה, הוא הבית התחתון שחבריו נבחרים בבחירות דמוקרטיות ישירות ויחסיות אחת לחמש שנים. בדומה גם מתקיימות ועדות המקבילות בהרבה מובנים לוועדות שקיימות בכנסת. הבית התחתון הוא הגורם העיקרי בניסוח החקיקה. מועצת הפדרציה, הבית העליון, היא הגוף המאשרר את החוקים. הנציגים שלה נבחרים על ידי הממשל המקומי ולא בבחירות ישירות. המבנה הדו-ביתי נועד לאזן ולהעניק השפעה לאזורים אליהם מחולקת המדינה. ברוסיה הפרלמנט משפיע הרבה פחות ממה שאצלנו, חד משמעית. יש שם משקל לפרלמנט, אבל רק בתחום של חקיקה ואולי בתחום של לוביזם. כן, של קידום נושאים כאלה או אחרים, אבל הממשק היומיומי בין הזרוע המבצעת לבין הזרוע הפרלמנטרית הוא קטן. פעילותה של הרשות השופטת מוגנת בסעיפים בחוקה, כאשר בית המשפט העליון הוא הגוף השיפוטי הבכיר ביותר.
абсолютная неразвитость судебной власти, ее абсолютная сервильность и зависимость по отношению, и это никакой не государственный секрет, это говорят, предыдущий президент об этом любил говорить. חוסר הבשלות הפוליטית של הציבור הוביל לכך שהחל משנות ה-90 המדינה הייתה מעורבת בכל תחומי החיים. גם תעשיות המפתח במשק נשארו בידי המדינה. הריכוזיות של השלטון בידי קבוצות קטנות שכונו האליטה הפוליטית אפיינה את רוסיה גם בשנות ה-90 ומאפיינת אותה גם היום. הקבוצה המוכרת ביותר היא אוליגרכים, קבוצה שצמחה במהרה בתקופתו של ילצין, והתחילה להצטמצם בתקופתו של פוטין, המכונן משטר אוטוקרטי יותר. אני זוכן את רוסיה של שנות ה-90 של הרבה מאוד דמוקרטיה, הרבה מאוד חופש, אבל של מדינה מאוד חלשה, שלמעשה הטייקונים לוקחים את אוצרות המדינה לטובתם האישית. ואני רואה את רוסיה של היום של פוטין, שבה יש הרבה פחות חופש פוליטי והרבה פחות חופש דיבור, אבל מצד שני, המדינה השתלטה מחדש על אוצרות הטבע שלה. לפי העיתון הבינלאומי אקונומיסט בשנת 2000, לאחר שפוטין הפך לנשיא וכביכול כונן סוג של הסכם סודי עם האוליגרכים, הממשלה תתעלם מהלבנות ההון ושחיתות ששררו במדינה לפניו, הם מצידם יישארו מחוץ לפוליטיקה וביקורת פוליטית. ובכלל התקופה של רוסיה העצמאית התחלקה לשתיים. רוסיה של ילצין מול זו של פוטין. נכון, שלטון מושחת, שלטון חלש, אבל הנה יש לנו פה כוח ציבורי חדש שעולה, והוא במשך הזמן, בהדרגה, הוא יצמח לכדי בעצם מנהיגות עתידית. לא קרה. הייתה תקופה אמנם יותר מבולבלת, סליחה על הביטוי הבוטה, אבל רוויית תקוות, במובן זה. הייתה אווירה של יהיה טוב. אמנם בלגן, אבל יהיה טוב. ועכשיו יש סדר ופחות תקוות. ילצין שכנע את הפרלמנט להעניק לו סמכויות נרחבות על מנת שיוכל ליישם את הרפורמות הכלכליות שלו ללא כל מחסום. לצד הנהגת הדמוקרטיה שהתבטא בין היתר בהסרת הפיקוח על המחירים של רוב המוצרים וקידום חופש הסחר, תקופתו של ילצין התאפיינה באינפלציה שהובילה לפשיטת רגל ולמשבר המטבע הלאומי רובל. אנשים מצאו את עצמם מובטלים וחסרי כל, ירדו משמעותית אחוזי הילודה. ילצין פיטר את ממשלתו 4 פעמים בתקופה שלאחר מכן. Мне на смену приходит новое поколение. בשנת 1999, עקב מצבו הבריאותי, מינה ילצין את ולדימיר פוטין לנשיא השני של רוסיה העצמאית, מה ששינה את התמונה ואת הסדר במדינה. אחת הרפורמות הראשונות והמשמעותיות שעשה פוטין הוא ריכוז הכוח בממשל הפדרלי על חשבון הממשלים האזוריים. במקביל החל הקרמלין להשתלט על אמצעי התקשורת, בעיקר על ידי קנייתם. הפיקוח המוגבר על הביקורת נגד פוטין כונן לא מעט חוקים שנויים במחלוקת. אחד מהם הוא חוק הבגידות שעבר לאחרונה. כל מיני פעולות שנחשבו בעבר לפעולות לגיטימיות ואפילו תמימות נחשבות, עלולות להיחשב היום על ידי המחוקק כפעולות שפוגעות בביטחון המדינה. כמו למשל סיוע לאויבי רוסיה באינפורמציה. שזה דבר שבעולם פתוח וחופשי, הרי אי אפשר באמת לפקח עליו. האזרחים תלו בו תקוות רבות לשיפור המצב הכלכלי. ואכן הכלכלה הרוסית צמחה בשיעורים גבוהים. פוטין הכריז על 4 פרויקטים לאומיים בתחום ביטוח הבריאות, החינוך, הדיור והחקלאות. הוא גם שינה את מערכת השיפוט הפדרלית, אותה כינה סובייטית. לאחרונה הכניס פוטין גם שינויים נוספים בחוקה, המאריכים בשנתיים את כהונת הנשיא. קלינוסь, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации.
מה שאפיין בין היתר את מערכת השלטון של פוטין ומינוי מקורבים לתפקידים בכירים באדמיניסטרציה של הנשיא, אלה שאיתם למד באוניברסיטה או שירת בקג"ב. פוטין שמח וסומך על קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים, מכאן גם נובעת הריכוזיות הגבוהה. ברוסיה לא רואים בו דמוקרט ואף פעם לא ראו, אך גם לא הגדירו אותו כדיקטטור. הוא לא מקובל כדמות שלילית בעם, העם בהחלט מעריך אותו. חלקו אוהב אותו וחלקו בעצם חושב שהוא איש הנכון במקום הנכון, ששולט ביד רמה ומחזיק את החישוקים האלה על, על המציאות. זאת אומרת, הוא לא עושה את זה למען איזושהי דיקטטורה אישית, אלא עושה את זה למען שרידות החברה. אבל הנשיא שמרסן כל ניסיון להתנגד, לבקר ולשנות את הדרך בה הוא צועד, הוא לא הבעיה היחידה של האופוזיציה הרוסית. כדה פרטיה נזפד ידעות כלסטי, ענה по всем отраслям общественной и политической жизни выдвигают свою платформу и объясняют, что будет, если они придут. Вот здесь этого нет в помине. Из наших партий, ну, программы фактически не было ни одна, кроме коммунистической. Когда есть оппозиция, цехали от марехет цибурит, от лифнейшей политит, то сесет в маургенет, чем итмудедет, в цехим от хуким бе медина, чем авшарим лекулам лаволедей битуй. אין ספק כי האופוזיציה יכולה להגיד כעת הרבה יותר ממה שהיא הייתה יכולה בתקופה הסובייטית. תמונות כאלה לא היינו זוכים לראות אז. חברי הפרלמנט מרשים לעצמם הרבה פעמים להתפרע, לעבור גבולות ולדבר בשפה גסה. אז יש גוסדומי, אתם враги, готовы сцепиться и ненавидеть друг друга. Мы этим самым позорим свой парламент. אחד כזה הוא ולדימיר ז'רינובסקי, חבר פרלמנט ותיק, בעל דעות ימניות קיצוניות, לא פעם תקף את השלטון, את העומדים בראשו וגם את האופוזיציונרים האחרים. עם זאת לא ממש ברור מהי האידיאולוגיה המניעה את האופוזיציה קדימה. פה יש משחק מסוים, הוא משחק בגבולות. יש מישהו מלמעלה שמייצב את הגבולות ומאוד קשה לפרוץ אותם. אבל יש כוחות שמנסים לפרוץ, והם לא בכלב ולא בסיביר, שזה היה המצב בימי הקומוניזם. פוטין מצידו מתבונן בנעשה עם חיוך. הנשיא לא צריך לעשות הרבה בשביל שהאופוזיציה תצטייר באור שלילי. היא עושה זאת לבד. כל עוד פוטין והחבורה שמסביבו בטוחים ברוב המסיבי שיש להם, אז מה אכפת להם? זה מס שפתיים, זה נשמע יפה, זה לא משנה שום דבר לא לרכב השלטון ולא ליכולת המשילות. אז אוקיי, אז יהיו עוד כמה מפלגות. בשנת 2001 חוקק על ידי הדומה חוק הקובע כי רוסיה מכירה בריבוי מפלגות ומבטיחה שוויון של המפלגות בפני החוק ללא קשר לאידיאולוגיה ולמצע הפוליטי שלהן. בשנה האחרונה בעקבות המחאה נרקמת ברחוב הרוסי, החוק הותקן. המספר המינימלי של מתפקדי מפלגה ירד מ-40,000 ל-500 בלבד. עם זאת, כשהיא מרשה לעצמה יותר מדי, כשמעשיה מסכנים בדרך כלשהי את שלטונו של הנשיא, הוא לא שותק. המפגינים נגד פוטין נעצרים ונשפטים, העיתונאים המבקרים אותו נעלמים, האוליגרכים שלו צייתו להסכם הלא מוכרז, מאבדים את הכל. אולם המחאה שהתעוררה התחילה לשנות את כללי המשחק. היא גרמה לשיקול דעת רב יותר של הנשיא בצעדי הריסון שלו. הוא מבין כי אם יפעל בדרכים שהיו מקובלות לפני מספר שנים, אז העם יכול להכפיל ולשלש את עצמו. Россия без Путина! Россия без Путина! Можно было закрыть НТВ, можно было закрыть какие-то газеты, радиостанцию в конце концов, но невозможно закрыть интернет. לאחר שתקופה ארוכה הציבור הרוסי קיבל כגזרת גורל את ההחלטות של הקרמלין, כיום הוא גם מנתח ומסיק מסקנות משלו. שלא כמו בתקופה הסובייטית, היום את המסקנות האלה שמתבטאות בהפגנות ענק רואים גם בעולם. Yeah,
הם יצטרכו לקחת בחשבון שבחירות הבאות הם יצטרכו להתמודד כבר עם מחאה ציבורית ואו שינוי הדגם הדמוקרטי, רוב הסיכויים שהם ינצחו לא דמוקרטיים דווקא, השלטון, כי יש לו את כל הכוח לעשות את זה עדיין, אבל לא רק זמן לא. הפנים של ההפגנות הן אינטליגנציה, מעמד הביניים של מוסקבה וסן פטרסבורג. האם יוכלו לסחוף אחריהם גם את הציבור הרחב? כלל לא בטוח. חלק גדול מהציבור הרוסי מעדיף תמיד זה סדר על חופש. וזאת התוצאה, ככה זה היה ברוסיה הצארית וככה זה היה בשלטון הקומוניסטי וככה זה גם היום מבחינה מסוימת. לכן אני חושב שכשמדברים על ציבור זה ציבורים שונים. מבחינת רוב הציבור הרוסי הוא מחפש קודם כל יציבות כלכלית. כמובן שבניגוד לכיכר תחריר וכיכר הפנינה, כאן הדבר הרבה יותר מסובך. שוב כעבור 20 שנה דמוקרטיה ודיקטטורה עומדות זו מול זו, ערכי הדמוקרטיה משרישים את עצמם לאט לאט בפוליטיקה הרוסית. זאת בדרך לא קלה, דרך המלאה באכזריות וכוחניות. וכיום בדרך הזו העם הרוסי הגיע שוב לנקודת הכרעה.